סיפור לפני השינה. כל הצעצועים שכבו לישון. סגרנו תריסים, הסתנו וילון, קיבינו אור גדול, הדלקנו אור קטן. הכרית כבר מחכה והשמיכה רכה רכה. לילה טוב, בא הלילה, בא הזמן לומר תפילילה. לאנשים שבלב, לכל המשפחה, לילה טוב וליל מנוחה. לכל משפחה, זיכרונות ותמונות, משפחה כמו שלך, משפחות קצת שונות. יש מין התרגשות לפני שבא תינוק, יש געגועים למי שכבר רחוק. משפחה זה מקום בו מרגישים שייכים, משפחה זה הבית שלא שוכחים. לילה טוב גם לכל הילדים בעולם, כל אחד הוא אחר, מיוחד מכולם. לילדים הקרובים, הרחוקים, השונים, לילדים הגדולים, לילדים הקטנים, לאלה שחם ולאלה שקר, לילדים בהרים, באיים, במדבר, ילדים מכל ארץ, מכל שפה וכל דת. לכל הילדים יש תפילילה אחת. עכשיו זה הזמן בעיניים עצומות לנשום נשימות עמוקות ושלמות. לילה טוב גם ללב שנרגע לו עכשיו. כל היום התרגש וכעס ואהב. אז נניח רגע לפחדים ונניח רגע לדמיון. ניתן למחשבות לנמנם להן לישון. וכשהגוף והלב ממש מוכנים, פשוט נרדמים וישנים. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על החוף, רק הירח מאיר את אורו הצהוב. צרצר מצרצר צרצורו שר, לילה טוב. כשאני לא מצליח להירדם ומחשבות יוצאות ונכנסות, אני יושב על המיטה שלי וסופר כבשים, ולפעמים גם כבשות. העדר עובר מעל לראשי, נעלם לי מאחורי הגב, וכל כבש שעובר דומה בדיוק לכבש שעבר פה לפניו. כבש ראשון וכבש שני, כבש שלישי ורביעי, כדורים של צמר, כולם דומים. עוברים כבש שמיני וכבש תשיעי, אך כשמגיע הכבש ה-16, אני יודע שהוא יעצור ויסתובב לי בחדר. ואני יודע שהכבש הזה יישאר, ואין לו עניין להמשיך עם העדר. אני לוחש לו, נו כבש, תזוז. תן פעם לספור את כולם. אבל הוא לא זז. והכבש ה-16 הוא בדרך כלל הכבש שאיתו אני נרדם. טוב, ליל מנוחה וחלום, כבר מאוחר ומחר נקום ונראה איך שמגיע היום בסוף כל לילה. טוב, חושך נפל על החוף, רק הירח מאיר
צהוב, צרצר מצרצר צרצורו שם, לילה טוב, לילה טוב. תודה לכל העוסקים במלאכה, תודה לעם הנפלא. 30 ימים, 16 שעות, 6 דקות ו18 שניות. מי ייתן ונזכה שישובו בנות ובנים לגבולם במהרה. לילה טוב.